אחת משיטות החקירה שהוועד נתקל בהן היא שימוש בבני משפחת הנחקר כאמצעי להפעלת לחץ. לעתים מדובר באיום על הנחקר שבו נאמר לו שקרובי משפחתו ייפגעו במידה שלא ישתף פעולה עם חוקריו. יש מקרים שבהם ממש מביאים את בן המשפחה ויוצרים מצג כלפי הנחקר שבן משפחתו עומד לייצר. פנינו ליועץ המשפטי לממשלה ואחר כך לבגץ, וביקשנו מבית המשפט שיקבע שאסור להשתמש בבני משפחה כאמצעי לחץ בחקירות. עמדת היועץ המשפטי לממשלה הייתה שזה מותר, בתנאי שיש נגד בן המשפחה שנעצר כדי להפעיל לחץ, יש נגדו עילת מעצר עצמאית, ובתנאי ששני בני המשפחה עצורים תחת אותה מסכת עובדתית, כלומר קשורים לאותה עבירה. מה שכן, בגץ קבע באופן מפורש שאיומים בחקירה זה אסור. כלומר, מותר לעצור בן משפחה, נניח אח של הנחקר, בתנאי שהוא היה, שיש נגדו עילת מעצר עצמאית, אבל אסור להגיד לנחקר, אם לא תשתף פעולה, נעשה ככה וככה לאשתך, לאחיך, וזה המצב המשפטי היום. כאמור, בגץ אפשר לשבק לעשות שימוש בבני משפחת הנחקר, כל עוד תהיה עילת מעצר לגבי קרוב המשפחה, דבר שלשבק כמובן אין בעיה להשיג במידה שהוא רוצה בכך. אך האם השבק מכבד את האיסור של בגץ שלא לאיים על הנחקר בפגיעה בבני משפחתו? לגבי האיומים, כלומר לא ממש להביא את בן המשפחה, אלא לאיים בחקירה שאם לא תשתף פעולה נעשה ככה וככה, זה דבר שבגץ קבע שהוא אסור בתכלית האיסור, וממש יש לנו ציטוטים מאוד יפים מהפסיקה שאומרת אסור לאיים על נחקר שנזיק לבני המשפחה שלו אם לא ישתף איתנו פעולה. עדיין, למרות האישור המפורש הזה, אנחנו רואים שבהרבה מאוד מהתצהירים שאנחנו גובים, הקורבנות מספרים על איום שכזה. כשנחקר נמצא בחקירת שבק, הוא יודע שחוקרי השבק יודעים איפה הוא גר, הוא יודע שהם יודעים את השמות של בני המשפחה שלו, הוא לא יכול לראות עורך דין, הוא לא יכול בעצם לראות אף אחד חוץ מהחוקרים. מבחינתו, לקבל איום כזה זה איום מאוד מאוד ממשי ומפחיד. והתחושה שמשהו רע הולך לקרות לבני המשפחה שלו באשמתו, מביאה ללחץ נפשי מאוד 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 קשה, שעולה כדי עינויים נפשיים. בימים אלו, הוציא הוועד הציבורי נגד עינויים דוח בנושא האיומים בפגיעה בבני משפחת הנחקר במהלך חקירה. בניגוד לדוחות הקיימים של הוועד, דוח זה אינו מכיל המלצות. באופן חריג, הדוח הזה מסתיים ללא המלצות, וזה בגלל שבעצם כל האפשרויות מוצו. הלכנו לבגץ, בגץ אמר את דברו, וחוץ מנדרוש מהמדינה לקיים את מה שבגץ אמר, יותר מזה אנחנו לא יכולים לבקש, וכרגע הדרך הזאת חסומה בפנינו.